מה המצב בני אנוש? זה שיר שנקרא מעל העיר עפיפ הפגזים. הוא נכתב באיזו תקופה שהייתה אחת מהתקופות התקופתיות שתוקפות אותנו באופן תקיף. בשדות המוריקים רצות האלות בשמיים מטוסים ומטוסות תיזהר בן אדם אפשר למות מזה פחות מגן דוד נוסע מטוסים ורבבות תיזהר בן אדם אפשר למות מזה פחות דוד נוסע מטוסים לרבבות תיזהר בן אדם אפשר למות מזה פחות במערת המכפלה מגהצים את הנשמות ומשם אפשר להגיע לגן עדן תסתכל על ההורים והאבות שם ודאי תמצא קצת נחמה ואהבה שם ודאי תמצא קצת נחמה כתבתי אותו פעם הוא היה הרבה פחות מוכר על שפת הנהר עם פושקין צר וצרצר נתן מתח המורי לנהר נתן מתח המורי לנהר
על העיר. עפים, הפגזים. Oh yeah.